שוב שלום לכל צופי הסלולר, ברוכים הבאים לסדרה על מאחורי הקלעים של הכלכלה הישראלית, הפגישה השבועית שלנו על הנושאים שעושים את החדשות הכלכליות. והיום נדבר על עוני, מכת המדינה שאיתה ישראל לא מצליחה להתמודד למרות שלל ההישגים הכלכליים שלה. הייתה כאן צמיחה, יש פה שיעור אבטלה נמוך, מדובר על הישגים גדולים בתחום ההייטק, ובכל זאת העוני היה ונשאר הבעיה שממנה הכלכלה כאן פשוט לא מצליחה להיפטר. והמספרים מזעזעים, אחד מכל חמישה יחידים בגירים בישראל מוגדר עני, אחת מכל ארבע משפחות היא ענייה, אחד מכל שלושה ילדים בישראל, בעיקר לצערנו חרדים וערבים, מוגדר מתחת לקו העוני. והעוני לא משתנה, הוא די סטטי, עם תנודות של אחוז לכאן ולכאן לאורך השנים. אולי זה בגלל שלממשלה אין יעד למלחמה בעוני. היא מעולם לא הציבה את המטרה הזו באותה נשימה עם אינפלציה או צמיחה, אף פעם לא כללה אותה בתחזיות שלה לגבי שיעור האבטלה, ובאופן כללי העוני הוא קצת אמורפי, קצת שקוף אולי, בעיני מקבלי ההחלטות שלא רגילים למען האמת לפגוש עניים ברחוב. גם לא הוקמה מעולם ועדת חקירה לבחינת תופעת העוני, ואף שר, בניגוד לאסון הכרמל, לא נדרש ללכת הביתה או להכיר באחריות מיוחדת שלו או של שותפיו לתחולת העוני. אבל יש עוד הסברים לשיעור העוני היחסית גבוה שאנחנו רואים מדי שנה בישראל, ואחד מהם הוא שיטת המדידה. העוני בישראל הוא מושג יחסי. כמה אני יחסית לממוצע, כמה אני יחסית למשכורת האמצעית במשק. בעצם, אם כולנו נתעשר פי 100, בבת אחת, ביחד, שיעור העוני יישאר זהה, משום שהפערים החברתיים בתוכנו לא ישתנו. והעוני בישראל, לפי השיטה היחסית, מוגדר פשוט כתצלום תמונת המצב של הפערים החברתיים כאן, של מפלס אי השוויון במשק. יש בגישה הזו היגיון כלכלי מסוים. דמיינו לעצמכם שאתם עולים עם סוברו 86 היום לכבישים בישראל. תרגישו עניים, נכון? כי מימינכם ומשמאלכם נוסעים נהגים עם כלי רכב חדישים ומאובזרים הרבה יותר. מצד שני, קחו את אותה סוברו 86 וסעו איתה בקהיר, שם תרגישו כאחד האדם. סוברו 86 היא הסטנדרט, אף אחד לא מרגיש עני כשהוא נוסע איתה ברחוב. ולכן יש היגיון מסוים בלהגדיר את העוני כמושג יחסי, כדי להגדיר את העוני שלי על דרך העושר שיש לזולתי, לחברה שבתוכה אני חי. אבל מול השיטה הזו התפתחה עוד מתודה שנקראת עוני אבסולוטי, והיא מציעה לנו לבדוק כמה אני יכול לקנות עם הכסף שיש לי, מה הכסף שלי מסוגל לקנות עבורי ועבור בני משפחתי. אם יתברר שבכסף שלי אני מסוגל לספק מספיק אוכל, מספיק טיפול תרופתי, קורת גג ברמה סבירה, יכול להיות שאני לא צריך להיחשב לעני, ולא משנה מה עשו החברים שלי. העוני, לפי הגישה הזו, מנותק ומבודד מהראייה היחסית, והוא נמדד על קשת מוחלטת, מה אני מסוגל ומה אני לא מסוגל לצרוך עבור עצמי. גם בזה יש היגיון, והוועדה הממשלתית שהוקמה אפילו המליצה לכלול גם את הגדרת העוני האבסולוטי בדוחות העוני, אבל הרעיונות האלה נדחו, ובסופו של דבר אנחנו ממשיכים לספור ולמדוד את העוני לפי אי השוויון שמתפתח בתוך החברה שלנו. עוני, אגב, הוא אחד הכלים החזקים ביותר שיש היום למחאה החברתית בתלונותיה ובמחאותיה נגד הממשלה. עוני בקרב עובדים שהלך והתפתח בשנים האחרונות, תופעה שלא הכרנו במשק הישראלי. הרי עד לפני 20 שנה, אם עבדת בעבודה קבועה, לא היה סיכוי שתידרדר לעוני. אבל היום, עם העסקה לא קבועה, דלתות מסתובבות, חברות כוח אדם, קבלני שירותים, יותר ויותר עובדים, משפחות שבהן לפחות אחד ההורים מועסק, נשאבות לצערנו אל תוך המעגל הזה. ויש עוד כמה קבוצות פגיעות לעוני, למשל עולים חדשים, למשל קשישים וניצולי שואה. התופעות האלה הכירו מאוד את הדימוי המצליחני, הנוצץ, שניסו מקבלי ההחלטות ומעצבי המדיניות כאן לשוות לכלכלה הישראלית בשנים האחרונות. ועוד טיעון אחד נשמע לפעמים ממשרד האוצר בניסיון להסביר את שיעורי העוני הגבוהים. הצמיחה, אומרים שם, מחלחלת מלמעלה למטה. כלומר, ככל שמצבם של החזקים יהיה טוב יותר, גם השכבות החלשות יימשכו לכיוונן, ובסופו של דבר העוני יפחה. טוב, הגישה הזו לא הוכיחה את עצמה כנכונה במיוחד בשנים האחרונות, הרי צמיחה ואפילו גבורה יש פה כבר הרבה שנים, אבל שיעור העוני, כמו שכולנו יודעים, עדיין לא קטן. וממש לסיום, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהעוני בישראל לא עיוור. הוא מתרכז בעיקר בשני מגזרים, החרדים והערבים, שלא משולבים עדיין בשוק העבודה ובחברה הישראלית בכללותה. הדרך לצמצום מימדי העוני היא לא בסיסמאות או ברפורמה כלכלית מסוימת,
אלא בשילוב ועירוי של שני המגזרים האלה הולכים וגדלים מבחינה כמותית בתוך הכלכלה הישראלית. איך עושים את זה? טוב, את זה נשאיר כבר לדיון אחר. תודה שהצטרפתם אלינו לעוד שיחה על המושגים שעושים את החדשות הכלכליות, ואנחנו ניפגש כאן שוב בקרוב, אני מבטיח.